שר החינוך יואב גלנט מצטרף אלינו, בוקר טוב לך אדוני השר. בוקר אור. טוב, אתה שומע את המומחים, אתה שומע את הפרופסורים, אתה בוודאי גם רואה את הנתונים שמגיעים אליך ישר מן הגורמים השונים שבודקים את העניין הזה. אתה יודע משהו לומר שאנחנו לא יודעים לגבי המוטציות, לגבי ההשפעה על הילדים ועל בני נוער? אני סיימתי אתמול בחצות התייעצות עם מיטב המומחים, האפידמיולוגים, המתמטיקאים, שהם מייעצים גם למשרד הבריאות וגם לקבינט וגם לנו. והנושא הזה לא עלה כדבר עובדתי באיזשהו אופן. אבל ברור לגמרי שבריאות הילדים עומדת מעל כל דבר אחר, ואנחנו נשקול את הדברים בצורה מפותחת. כלומר, אתה לוקח בחשבון שמה שפרופסור אדלר אמר כאן, כלומר שהנתונים יכולים להיות בהחלט יותר גרועים בסבב הזה, אפרופו בני הנוער. אני מסתכל על עובדות ועל מה שאומרים המומחים. נכון להיום, אין אמירה מהסגנון הזה. מה שאני שמעתי אתמול זה ש... קודם כל ברמה הלאומית המערכתית, הערכה היא שבימים הקרובים אנחנו נראה תחילתה של ירידה מאוד משמעותית בתחלואה. זה בהתאם לגרפים ולמודלים שבסך הכל עונים על מה שהוצג בשבוע, שבועיים האחרונים וצופים אותו. למעשה יש פה קרב שמצד אחד יש לך את ה... תחלואה והמוטציה ההולכת ומשתלטת, שהערכה היא שהיא נמצאת ב-30-50% מהמקרה התחלואה. ומצד שני יש בלימה, שהדבר החשוב ביותר בה זה נושא החיסונים, שהוא דרמטי. וביחד עם הסגר הם מייצרים חומה שהולכת ובולמת. ואנחנו נסתכל בשבוע הקרוב. אדוני שר החינוך, אנחנו בסגר, בעוד שבוע פלוס מינוס הסגר הזה אמור להסתיים. האם אתה תבקש, תדרוש, לפתוח את מערכת החינוך? אנחנו נצטרך לראות מה הנתונים ולהסתכל לדבר. אני רוצה לבוא לכל התהליך הזה בצורה מאוחדת ומתוך הבנה מלאה של הנתונים והאחריות להם ביחד עם ראש הממשלה ומשרד הבריאות. אבל נכון לעכשיו, זה לא אוטומט שבאחד בפברואר, שניים בפברואר, לא משנה מתי בדיוק, מערכת החינוך תיפתח בשום שכבת גיל. נכון? זה לא אוטומטי. התרחיש... צריך להיבחן, בשביל זה לקחנו את לוח הזמנים. ואני אומר בצורה מפורשת ביותר, מה שקובע דבר ראשון זה בריאות התלמידים, ודבר שני, וכמובן סגל ההוראה. כן, אבל בשביל שאתה יודע, מצופים בנו עשרות אלפי הורים כרגע, והם רוצים לדעת האם, לנוכח הנתונים, המעורבבים נקרא להם כך, כאלה שמראים על ירידה, ואלה שמראים על עלייה בחיסונים, וכאלה שמראים על יציאה אולי של המשק מן הסגל, האם הם יכולים להסתכל ולומר, אוקיי, הילדים האלה יישארו עוד שבוע בבית, אולי עוד שבועיים בבית? האם הם יחזרו בחלקם לגני הילדים, אולי לבתי הספר בכיתות הגבוהות? מה אתה חושב שיקרה? פה, מה תראו, הצפי? הרי מה שקורה זה שהיריב מולנו, הקורונה, גם משנה את פניה. וחלק מהעניין הזה זה המוטציות מהסוגים השונים, שבגינם תתקבל כנראה החלטה לסגור את שדה התעופה על מנת למנוע ככל הניתן חדירה. הדבר השני, צריך לעשות הערכת מצב, והיא תתקיים במהלך השבוע עד, לדיון הקבינט. אני רוצה לראות, אני תמיד מסתכל על נתונים, ותמיד מסתכל על... לא, כי היית הרבה יותר נחוש בפתיחת מערכת החינוך בפעמים הקודמות. אתה נלחמת למעשה, ואני אומר את זה לזכותך, כי כולם רצו שילדים יחזרו למערכת החינוך. פעם אתה יותר זהיר נשמע לי. אני תמיד מפוקח, ואני מפוקח לאור זה שאני רואה מה המצב של מה שעומד ממול. וכאשר אתה רואה שממול התמונה היא קצת מעורפלת בהקשר של מה המשמעות של אותו זן בריטי, ואולי יש אחרים, דרום אפריקאי וכן הלאה, ומה המשמעויות שלהם, לא רק לקצב ההכפלה. אני שאלתי פעמים אחדות את השאלה, האם זה שהקצב הוא יותר מהיר, האם הדבר הזה מעיד גם על תעוקת תחלואה יותר גבוהה, והאם זה יכול לגרום לתחלואה יותר קשה? מה התשובה שקיבלת? התשובה שקיבלתי לאורך כל הדרך הייתה לא. אבל אני רוצה... כולל אתמול בלילה? כולל אתמול בלילה, ואת זה אני רוצה לשמוע פעם נוספת, בצורה מסודרת, ממשרד הבריאות. כלומר, כרגע, על פי המומחים שאתה התייעצת איתם אמש, עדיין אין עדויות לכך שהווירוס הזה אלים יותר בקרב ילדים. נכון, היה את האמירות של הבריטים, כולל ההצהרה של ג'ונסון בתקשורת, ועל העניין הזה אני שאלתי גם שאלה, אמר ראש ממשלת בריטניה אמירה, וכנראה נשענת על מומחים שלו,
ולעניין הזה אמרו, אין לנו עדיין עדויות מדעיות, אנחנו רוצים ללמוד את הדברים, וזה ייקח את הימים הקרובים. צריך לראות על מה מדובר. אפרופו החיסונים שעכשיו אתם נותנים לילדים בני 16 עד 18, האם הגיל הזה ירד? האם אתם תמליצו או תבקשו לבחון אפשרות לחסן גם ילדים בני 12, 14, 10? תראה, מי שקבע את מגבלת הרף התחתון 16, זה פייזר ומודרנה ואחרים. ברגע שהם ייתנו חיסון, או שיאפשרו את החיסון הזה לצעירים יותר לאור הבדיקות שלהם, אז כמובן שנעשה את זה. כל עוד הם לא עושים את זה, אתה לא יכול לקחת החלטות מעל הפרוטוקול שלהם. ברור שהפרוטוקול שלהם הוא הפרוטוקול הקובע. מה שחשוב זה שאנחנו נערכים היום, אנחנו מבינים, שהתקופת התמודדות יכולה לאורך עוד זמן. אנחנו מבינים שנוצרו פערים מסוימים, חלק מהגילאים יותר, חלק פחות, תלוי גם באזורים. ואנחנו היום הולכים למציאות שבה התלמידים ישלימו כחודש לימודים במסגרת בתי הספר של החופש, אבל אלו יהיו בתי ספר מותאמים ללמידה. כלומר, אנחנו נעשה מהן השלמת פערים, לא מעין, אלא השלמת פערים במשך שבועות אחדים. רגע, תני רגע לעכב אותך, שנייה רגע. בתי הספר של החופש הגדול זה בדרך כלל קייטנה, נכון? זה סוג של... תראה, בדרך כלל... נעים יותר, משוחרר יותר, לא לומדים, אין שם פדגוגיה בשיאה. האם עכשיו זה יהפוך ללימודים? התוכנית שאני מגבש במסגרת סגירת הפערים, ועליה הנחיתי כבר את גורמי המשרד, את המנכ״ל ואחרים, זה לקחת את אותה תקופה שהיא בסדר גודל של חודש, זה משתנה מעת לעת, שאנחנו למעשה מממנים אותה בצורה מסודרת עם האוצר, יש פה אינטרס של כל הצדדים שהילדים... זה חודש אוגוסט? באיזה... זה בדרך כלל כל חודש יולי, זה בהמשך ללימודים. אוקיי. כל חודש, בשנה שעברה זה היה עד השישי באוגוסט, אוקיי. לפני זה היה קצת פחות, אבל מדובר על כחודש. וההסתדרויות למיניהם והארגונים למיניהם איתך בעניין הזה? אנחנו עושים תהליך שאיננו תלוי, אנחנו משלמים על זה כסף נוסף, כלומר, מי שילמד שם זה קודם כל עוזרי החינוך שאנחנו גייסנו ומוכיחים את עצמם בצורה בלתי רגילה בכל הארץ. בחודש יולי אתה מייעד אותו להשלמת חומר. אני רוצה בחודש יולי השלמת חומר לילדים מהגנים ועד כיתות ד' שזה גם עולה בקנה אחד עם הצורך של המשק להמשיך ולפעול. כל זה כמובן מותנה בכך שנתגבר כמו שצריך על הנגיפים. אז... ילמדו, אני רק מחדד את העניין הזה. תומר, חודש יולי מבחינת התוכנית האסטרטגית שלך, זה חודש שבו הילדים ילמדו לימודים מלאים בבתי הספר וגם בגני הילדים, כדי להשלים חלק מן החומר ש... החודש הזה מיועד להשלמת פערים. בקשר לאמירה לימודים מלאים, אני חושב שזה יהיה קצת יותר נושם וקצת יותר קל מאשר דברים רגילים. כן. זאת אומרת, יהיה בזה שילוב של שני הדברים, אבל זה לא יהיה רק קייטנה, אלא היא תהיה קייטנה לימודית, כמו שאתה עושה, קייטנה מדעית, קייטנה לענייני אנגלית, קייטנה דומה, אנחנו נעשה קייטנה לענייני חיזוק הלימודים בכל הגילאים. שנה שעברה היה לנו כ-700 אלף ילדים מתוך 1,100,000, אני מעריך שהשנה יהיו יותר. אדוני השר, אני רוצה ברשותך לשנייה לשים עליך את הכובע, אם תרצה, את הקומטה של החייל, של המפקד. כשאתה מסתכל על מה שקרה בשנה האחרונה, אפרופו נתב"ג, עכשיו מתקבלת החלטה לסגור את נתב"ג. האם זה לא מאוחר מדי? האם האויב פה לא פרץ את הקווים? אני לא יכול להסתכל על העבר, אבל אני חייב להסתכל על העתיד. חייבים להסתכל על העבר? כי זה כישלון ניהולי מה שקרה פה אפרופו נתב"ג. תראה, בוא נעסוק במה צריך לעשות. ומבחינתי, מה שצריך לעשות עכשיו, זה לאור אי ההבנה של איך המוטציות השונות מתנהגות, ההחלטה של שולי ביטחון, המתנה של שבועיים, בידוד של המדינה, דבר שאף מדינה, אולי חוץ מניו זילנד, לא עשתה, זה החלטה מאוד נכונה, ואני אצביע בעד העניין הזה היום בממשלה. אני תוהה למה לא עשיתם את זה קודם. למה זה לא עלה מוקדם יותר, בשלב יותר מוקדם? כשראינו, היינו פה אלפים נכנסים, לא נכנסים לבידודים, מפרים את הבידודים, מגיעים עם קורונה מכל מיני מקומות, יבוא קורונה במטוסים, זה מה שהיה כאן בתקופה. אומר ליברמן לפניך פה, זה החרדים. אני מתמקד בעיסוקים שלי בחינוך וכעיסוק נוסף בביטחון באופן טבעי. אני פחות מכיר את כל הפרטים, אני רק מסתכל עכשיו על תמונת המצב, ואני חושב שתמונת המצב מחייבת אותנו לאור זה מה שעומד מולנו הוא קצת מאורפל, מחייבת אותנו לקחת שולי ביטחון, גם אם יהיו אנשים מסוימים שתכננו להגיע לארץ או תכננו לצאת,
צריך לבלום את זה לשבועיים שלושה. אתה תתמוך בזה ותצביע בעד הדבר. אני אתמוך להצביע בעד. אוקיי, עכשיו עוד שאלה אחת שאני בשבילך רוצה לשאול אותך, אדוני. אנחנו מדברים פה המון על, אתה יודע, על חיסונים, מדברים פה המון על מערכת החינוך, ומדברים פה על המון המון דברים. כשאתה מסתכל על ניהול המשבר הזה, ואתה חלק מזה, כי אתה בממשלה, ואתה בקבינט, בסוף האחריות היא גם על כתפיך. אתה יכול להגיד לציבור הישראלי בלב שלם, עשינו, ניהלנו פה את זה, בלי השפעות זרות, בלי כיפופי ידיים, בלי השפעות פוליטיות. תראה מה קורה בבני ברק, תראה מה קורה במגזר החרדי. תראה, אני... תראה מה קורה עם הרבנים. תראה, מדינה שבה יש כמעט 10 מיליון אזרחים, כן ירבו, לא מתנהלת כמו גוף צבאי, עם כל הכבוד. זה דבר שיש בו דעות, תפיסות וכן הלאה. עכשיו, אם אתה שואל אותי, מה הדבר המשפיע ביותר בנושא הקורונה? הדבר המשפיע ביותר הוא מהירות קבלת ההחלטות, גם אם הן נכונות בחלקם. המצב הפוליטי שבו נקלענו, שיש ממשלה עם 30 ומשהו שרים, שלאחר מכן צריכה לעבור דרך כנסת שבחלקה לעומתית, מביא בהכרח להחלטות איטיות. זו הייתה הבעיה. הבעיה הזאת היא... אבל אכיפה, תהיה את התמונות האלה. השר גלנט, אתה יכול להסתכל על המסך, תראה מה קרה בבני ברק במהלך סוף השבוע, תראה מה עושים רבנים שמצפצפים על ההחלטות שלכם, תראה. הבוקר, ויז'ניץ, עושים מה שבא להם, פותחים את מוסדות תראה, החינוך. מוסדות חינוך, טוב גלנט. קודם כל, כולם צריכים להישמע לחוק, ועל כולם חלה החובה. אתה מגנה את התמונות האלה? בהחלט, אני מגלה בכל תוקף מצב שבו קודם כל פוגעים במשטרה, אני מגנה בכל תוקף מצב שבו לא נשמעים, להחלטות ממשלה ובוודאי לתקנות של הכנסת שכמוהן כחוק. אני מגנה את זה בכל תוקף. אבל לפני שבא מישהו ודוחף בכוח ומסביר שצריך להפעיל פה כוחות ורימוני הלם, לאט לאט. אבל למה אין יד קשה, השר גלנט? למה אין יד קשה? שואלים את עצמם הישראלים שנמצאים בסגר בכל רחבי המדינה. מדוע אין אכיפה? למה אין כנסות? למה לא מרתחים את הדלתות? אני, עם כל הכבוד... אתה יודע, אתה דיברת על יד קשה, לא? תראה, לא דיברתי על יד קשה, להפך, דיברתי... נחישות, בקבלת החלטות. הנה ההחלטה שצריכה להתקבל. לא דיברתי על יד קשה. אני אמרתי יד קשה. אני חושב שכאשר צריך להגיע ל10 מיליון אזרחים, צריך לעשות את זה בתהליכים של רתימה, שיתופי פעולה. אבל אין רתימה, יש צפצוף. אבל הדברים האלה, לצערי הרב, שייכים לכל המגזרים. זאת אומרת... אבל השר גלנט, אתה חייב להיות את התמונות על המסך, תראה. רגע, אני... תלמודי תורה של ויז'ניץ סבור. אני הרי... פתוחים. אני הרי... צפצוף מוחלט. אתה סוגר בתי ספר, הם פותחים אותם. אני הרי לא שולח את צוותי הטלוויזיה. אם הייתי שולח אותם ועושה את אותו רעש כאשר עשו הפגנות של אלפים, אז... לא בחדר סגור בלי מסכות 400 איש, בחתונות או באירועים או בניקודים. אתה משווה את זה בבית ספר, בכיתות? אני חושב שמה שמביא את התחלואה זה... אירועים המוניים, חתונות, חפלות, מסיבות, הפגנות המוניות. את זה אתה לא, זה לא עושה. גם זה, בהחלט. אני רק חושב שאני מציע לנו לא להסתכל כל הזמן. אבל כן צריך להסתכל, כי יש תחלואה עודפת בחרדים, אדוני השר. אתה סוגר בתי ספר, אתה חי בשלום עם זה שמוסדות חינוך אחרים כן פתוחים וגם מפיצים אולי קורונה. צריך להגיד את זה, המספרים מדברים בעד עצמם. הרי אם 30% הדבקה, אדוני השר, זה לא המצאנו. זה נתונים רשמיים. אפשר לנו? בבקשה. אני אומר דבר מאוד פשוט. חלה חובה על כל המגזרים להישמע להנחיות ולעשות אותם. יתרה מזאת, כל החלטה, כנסות, אכיפה וכן הלאה, שתחליט מערכת האכיפה, אני אתמוך בה. בסופו של עניין אני עוסק בחינוך ובהשכלה, לא באכיפה, אבל אני אתמוך בכל דבר שעושה אכיפה מסודרת. ואתה חושב שצריכה להיות אכיפה יותר קשה, יותר חריפה, אם תרצה, כנגד המוסדות שמפרים את החוק? שמערכת האכיפה עושה מהלכים, בעיקר מאז כניסת המפכ"ל החדש, שהם מהלכים מאוד, מאוד משמעותיים, אבל אכיפה לבדה לא מספיקה, צריך לדבר עם הציבור, צריך להסביר לציבור, צריך לרתום את הציבור, כי בסופו של דבר אנחנו חיים במדינה אחת, וכל אחד מסתכל על מה לא בסדר אצל השני. אתה לא נע באי נוחות בכיסא, שאתה יודע שראש הממשלה רודף אחרי הנכד של הרב הזה, של האדמו"ר ההוא, מתחנן, שישכנע אותו, לא נראה לך מוזר? אני לא מכיר את האמירות שאתה מדבר עליהן, ואני מציע לא להכניס שיקולי... זאת פוליטיות, אתה יודע. אני מציע לא להכניס שיקולי בחירות ופוליטיקה לתוך התהליך. אין בחירות פה. לתוך התהליך הזה. אני שומע מי מתראיין ומה הוא אומר ומה הכיוונים. אנחנו נמצאים במאבק שצריך לרכז עליו מאמץ לאומי.
והמאמץ הזה צריך להיות משותף. הוא צריך לכלול את כל מה שיש פה, ואת כל מי שפועל כאן. וזה כולל בתוכו את כל הזרמים באוכלוסייה הישראלית, כי כולם נמצאים באינטראקציה, וכולם צריכים להכיל על עצמם את הכללים בצורה המלאה. שאלה אחרונה, שוב אתה מחליף כובע, הפעם אתה חבר קבינט מדיני ביטחוני, ואני רוצה לשאול אותך, אדוני השר, האם יוסי כהן, ראש המוסד היוצא, הוא יהיה השליח לוושינגטון בנושא איראן, בנוגע לאיראן? זה הסיפור, זה המהלך הבא? א', אינני יודע, וב', בכל מקרה, הוא איש מתאים מאוד. מתאים מאוד. אתה חושב שיש מה לדבר עם הממשל האמריקני החדש בנושא הזה? יש שם אוזן קשבת לצרכים הישראלים? תראה, ישראל וארצות הברית חולקות שני דברים שלא קורים לנו עם אף מדינה אחרת. האחד זה ערכים, והשני זה אינטרסים. החיבור הזה, לשמחתנו עם המדינה החזקה בעולם, מביא לכך שישראל וארצות הברית פועלות ביחד. עכשיו, לפעמים יש אי הסכמות מסוימות על השיטה ועל הדרך. דבר אחד ברור, המטרה של ישראל ושל ארצות הברית זה שלאיראן לא יהיה נשק גרעיני. הדבר הזה... אבל אתה מודאג, מוטרד מן הממשל החדש, או שאתה יודע שיש שם עם מי לדבר? תראה, קודם כל זה ממשל מאוד מנוסה. כלומר, בלי קשר לדעות, כל האנשים שנמצאים שם, מהנשיא עבור ל... חלקם היו שם כשהיה הסכם עם איראן, אותו הסכם שאתם... חלקם היו, את חלקם אני מכיר כאלוף בצהל לפני 20 שנה, שוחחתי איתם... שר ההגנה למשל? שר ההגנה, ביל ברנס שהולך להיות ראש ה-CIA ואחרים, אלה אנשים שאנחנו מכירים היטב. והם אנשים מאוד מנוסים, עם תפיסת עולם אמריקאית, ממלכתית, על כל המשתמע. ואנחנו נצטרך לשבת ולדבר איתם. ברור שגם הם לא רוצים נשק גרעיני בידי איראן. בסופו של דבר, למדינת ישראל יש אינטרסים. ודרך אגב, בעת הזאת, כשנמצא ממשל מאוד מאוד מנוסה, צריך שגם בישראל יהיה מי שיודע לדבר איתם. ובהקשר הזה, כולנו צריכים לזכור שלנתניהו יש יתרון לא ברמה אחת, אלא בחמש רמות מעל כל מי שמסביב. אמרת בלי פוליטיקה, הנה הכנסת פוליטיקה, השר יואב. אבל אם אתה חושב שזה לא אמת, אז תגיד לי מי השני שיכול לעשות את זה, שישב מול הנשיא... אולי אתה. מול הנשיא ביידן. אולי אתה, אלא אם כן אין לך אספירציה. אנחנו מדברים על ראשי המפלגות שעומדים לבחינה. תשאל את עצמך מי יישב מול ביידן, ואחרי זה מול פוטין, והתעקש על האינטרסים החיוניים של מדינת ישראל. זאת אומרת, אף אחד אחר חוץ מנתניהו לא מסוגל לעשות. אני שואל אותך ואת הצופים. לא, אותי אל תשאל, כי אני לא יכול לתת לך תשובות. אני שואל אותך. אני חושב... חוץ מנתניהו אין אף אחד אחר במדינת ישראל שיכול לדבר עם ממשלים אמריקנים. אני חושב שבין מי שמתייצב היום על המפה, אנחנו מכירים את הרקורד, מכירים את הניסיון, אי אפשר לשנות אותו אחורה. אין ויכוח. להסתכל על הדברים. פרופסור סגל, ונדמה לי שגם המומחים האחרים שציטטת, שכרגע אפשר ללכת למתווה של פתיחה, אם אכן התחלואה תמשיך לרדת. אני, כמו שאמרתי לכם, פרופסור סגל, ביחד עם עוד שורה של פרופסורים רציניים ביותר, מייעצים לנו. אנחנו שומעים את הדברים, אנחנו שמים ממול זה את הנימוקים... אבל אתה תרצה עוד נתונים בעוד שבוע, אני מניח. הנימוקים הפדגוגיים, ובסופו של דבר אני ארצה להגיע להחלטה הזאת בקונצנזוס, בהחלטה משותפת עם הבריאות, ומתוך ידיעה שהחינוך זה ערך וצורך, שהוא הראשון לאחר הנושא של הצלת חיים. ודרך זה נגיע לאופטימיזציה. השר יואב גלנט, תודה רבה שהגעת אלינו לאולפן.